אוקיי, מוריה, אני מבינה שהנושא הזה מאוד מסעיר אותך, ואת יודעת מה? נתת לי רעיון. אז התוכנית הזאת מוקדשת לך, אני זורמת איתך. תודה באמת. תראי, לי השפה העברית מאוד חשובה. לך פחות. אז השאלה שעולה מפה היא האם ההתעקשות להמשיך לדבר עברית נכונה בשנת 2020 עדיין רלוונטית? אז אני חושבת שלא. אני חושבת שכל הקטע לתקן מישהו זה מתנסה, ולהגיד בעצם שיודע טוב טוב ממך. אני לא חושבת שזה מתוך התנסות. תראי, כמו שאת גדלת בבית שקצת בלבל אותך מבחינה העברית, אז אני גדלתי בבית שבו מאוד מדקדקים על העברית. התיקון הזה יוצא לי אוטומטי, וזה לא סתם תלישאה. אני אומרת לך, אני באמת עושה את זה על אוטומט. אבל זאת הרגשה שיש לי כשמתקנים אותי. אי אפשר להתקדק. תווכח איתי להרגשה הזו. ותראי, אני מביאה לך עובדה בשטח. תסתכלי על הוידויים הבאים, אוקיי? אז יש לנו את הוידוי הזה. אותיות איתן, נמאסתם, כל פוסט מסכן אתם מתקנים, כאילו כולם כאן על תיקון פסיכומטרי של 750 פלוס. אוקיי, אז הרגשה של כמה אנשים, סבבה. אוקיי, לא, הנה, יש לי פה עוד אחד, אוקיי? הכפיות הטובה של סטודנטים שקוראים סיכומים של אחרים ובאים אליהם בתלונות. יש לך שגיאות כתיב, אתה יודע? יש לך אפס בלעדיי, אתה יודע? סבבה, תראי, אני יכולה להבין, זה לא נעים שמהירים לך, אבל גם לא כל כך נעים לראות שגיאות כתיב בסיכום, אבל זה לא תמיד מכוון הרע. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.